كانوا بعير مودرنيت جدوله الصفاتين شلتوا على الماروكو אז هيا كل صفاتين هيو بوتيكي ما يوباتي كل نوع تياترون اما كوساوت مكتيفه دوما ديلوكس فينو دي بابلي הלכתי לראות שרל אזנבור בתיאטרון, הלכתי לראות לפלטרס, היינו יוצאים לרקוד על החוף, על החוף היו לנו דיסקוטיקים, מועדונים לריקודים. אם היו ערבים, היו גם אותו דבר כמו היהודים, אליגנטיים, תרבותיים, מאוד חמודים. התייחסו אלינו מאוד יפה, וגם אנחנו. אף אחד לא אמר לנו לאן לוקחים אותנו. לא ידענו, לא ידענו מה זה דימונה, לא ידענו כלום, פשוט כמו כבשים, שמו אותנו במסעית ו... כשהקמנו בבוקר היה לנו חושך בעיניים. זה היה כל חול, שום דבר, לא היו, לא העצים, לא כלום, כלום. זה היה נורא נורא, נורא קשה. וראינו שצריכים לצאת כדי ללכת לשירותים, מים גם כן היו בחוץ. לא היינו מתגלחים, ממש מכניסים קצת מים מחממים ו... לא הייתה מקלחת. היינו עומדים בתור, מקבלים תלושים כאלה בשביל ללכת לקבל אוכל מתוקצב. לא היה שום דבר, היה רק את הלחם והגרינה שהייתה הופכת להיות לנו לשמן. לפעמים היו טובלים את הלחם בתוך זה, ואחרי זה בסוכר, וזה היה הדבר הכי טעים שהיה לנו. לקחו אותנו לבית ספר, הכיתות לא לפי גיל ולא לפי שום דבר, העמידו אותנו לפי הגובה, ככה הכי קפץ כיתות. מהר מאוד, בחור גבוה. החברים שלי זה רחל וחנה, וכולם היו אשכנזים, והיו מאוד שקטות ההורים האשכנזים, כי היו בטוחים שאני גם אשכנזיה. סוניצ'קה קראו לי. האימהות, אמא של רחל ואמא של חנה, או סוניצ'קה, סוניצ'קה. וכשהם גילו שאני לא, אז אסרו עליהם להיות חברים שלי כמעט. ואז נגמרה החברות.